נזכה להאמין במה שאנחנו עושים, אנחנו מאמינים בצדיקים, אבל לא נותנים לנו להאמין במה אנחנו יכולים לקיים. הספר אומר, אמרו רבותינו, אמרו צדיקים, הכל העיקר תשכח את השדה, תשכח את ההתבודדות, תשכח את התהילים, תשכח שתגיד איזה מילה של כאב, כואב לך יד הגבול, אתה לא בן אדם רגיל. בן אדם לא יכול להשלות אותך ולהגיד לך אני אתקן אותך, כי אנחנו לא אנשים שקלקלנו, אנשים מלכות בית דוד אלוהים הוריד אותם שתני בבור תחתיות ובחשקים ובסולות. למה? שאם אתה תפנה למקום לא נכון, בום, תקבל הלקאה. זה לא המקום שלך, זה מכות מופלאות. בום, זה לא מקום שלך, אתה תהיה עצוב, אתה תעשה דברים פשוטים וכלום. למה אני קורא תהילים? המורה, למה אני קורא תהילים? כי אלוהים נשבע רק לדוד ולעבוד. נשבע אדוני לדוד אמת, לא ישוב ממנה, מפרי בטנך שיט לכיסא לך, אם ישמרו בניך בריתי, יהיה לך תיקון הברית, תיקון הכללי, ועדותי זו אלמדם. מה זה אלמדם? האלוהים יהיה מורה שלך פרטי, אני לא יודע איך. בתפילה שלך אתה תטען טענות של כאב, כי אנחנו לא אנשים שיכולים לשים עלינו מסכה וכאילו טוב לנו, כי לא טוב לנו. מי יעשה את זה? כל מה שיש בעולם, כל אחד משך לכיוון שלו, זה אמר תאמינו בו, זה פתח מוסד, אנשים יוצאים אחריו, זה פתח ככה. אמרו לנו אנחנו מאמינים. והדבר הכי פשוט בעולם, לא נותנים לנו להאמין במה אני יכול לקיים. אז זה כולם סובלים עולאים. אם בן אדם יקיים את מה שהוא יכול, ישמע ממני ואני בכללכם. אתה לא תסבול, יהיה לך טוב. למה אני שומר שבת? לא יודע. אני יהודי. למה אתה היית בתור ילד קטן, בום, קפצת על אבא. מה אתה עושה לברית מילה? עשו לנו ברית מילה, זה השמחה שלנו.